תקשיבי, חיים לוינסון כפה עליו. אני אשתדע לך שבואו נתוודא, בואו נשים את זה על השולחן. יש לי קראש עליו. אני שרופה עליו, לא בקטע, קטע פלטוני, סבבה? פלטוני? הפלטוני לגמרי. בריאות, כאילו. הפלטוני, הפלטוני. כאילו זה באמת... תמיד צודק, הוא יודע את זה. ולא נעים לו מזה. מצד אחד לא נעים לו, אתה רואה שהוא כזה, אתה רואה, למשל שהוא עם שרקי, אז הוא, הרבה פעמים הוא לא משאיר מבט, הוא לא מסתכל על שרקי, הוא לא מסתכל, הוא לא מסתכל, לא ברור לנו מסתכל. הוא מסתכל על שוב. הוא גם לא מסתכל על המצלמה. המצלמה לא ברמה שלו, סבבה? זה כאילו, זה בכלל לא, הבן אדם צודק. מה לעשות? כמה שהוא יכול להצביע לפעמים, הוא גם צודק. לוינסון, תבוא לפרק, נו. אני שרופה. שלום. אני גם לא מכירה אותו. לכל מיליוני המאזינים שלנו, מישהו... תצביעו, תצביעו לוינסון.